בוא נדלק שבוע, מה? אמרתי, לא אני, לא אני. אלון, עיתון זה כל שבוע. יהיה קטן, יהיה 4 עמודים. אין כלום, יהיה משהו. כשאין אספה ואין... כלי קשר כמעט יחידי שמאגד את הקהילה הזאת. אם הוא ממלא את כל התפקיד, אני עושה מאמצים לשתף כמה שיותר אנשים. אבל הנה, יש גם חברים שאומרים שזה ורודון. שאני הכל מייפה, שאני לא כותב את הגועל נפש. יש בזה משהו. כל אלון מחדש. עד שאני לא רואה אותו משוכפל גמור, הוא לא... עכשיו הדבר הראשון שאני עושה אחרי שאני אלך מכם, לראות אם ריתקו את האלון, מכין את החבילות, ומחר בבוקר שניקח אותם, נביא את זה לחלוקה. ככה מדי שבוע. אני אוהב נורא לראות את החברים יושבים בכיכר וקוראים את האלון ביום שישי, בצהריים וזה. אין לי רגע דל, הראש שלי מלא מפה, והשבוע הבא של האלון, שיהיה לי כפתור. האלון הזה עוד לא גמור, אבל אם אין לי כפתור לשבוע הבא, אם אין לי שער, אז אני כולי לא יכול לישון טוב. אז זה מחזיק בן אדם בערנות על מה חשבתי בבית חולים? על הבית חולים או על מה שקורה בבית? מצחיק, נכון? בלי אלון ובלי תרבות, הייתי כמו כמה אנשים שאני לא מקנא בהם. שב4 גומרים והם חופשיים לגמרי. עם כל התחלואים, עם כל השינויים, אני עדיין חבר נאמן של רביבים. וגם אם היא נדונה להחליף צורה ולהיעלם בצורה טובה ולהפך למשהו אחר, זה לא מוריד מהקשר שלי גם אם זה יהפך ליישוב קהילתי, מקווה שיהיו פה ניסים שיעבירו אותנו בשלום את כל המאמורות האלה שעוד ישנן פה. שנשאר, קודם כל שנשאר חברים. הסך הכל הוא מעבר לחלומות. הסך הכל שרביבים היום, עם כל השינויים, הוא מעבר לחלומות. וכשהסברתי למנהל של חברת פולקסווגן, נשיא חברת פולקסווגן, לפני 3 שנים, שאנחנו צריכים לסיים את הביקור פה במצפה, השקפנו, הוא היה מרותק בכלל. אז הוא אמר לי, תשמע בחור, פלסטיק יש הרבה שיודעים לעשות, את זה פה לא הרבה אנשים עשו. ואת זה אני הולך להגיד לאנשים שלי. והוא העביר את זה בהמון כנסים אחר כך בגרמניה, כנסים של העובדים של החברה, על הדבר שהוא ראה ברביבים פה. הם באו ושאלו אותי, אתה האיש שהיית עם דוקטור פיש במצפה? הם הסתכלו עליי כמו אלוהים. השפעת עליו מאוד. כמו שהדמעות של אמא שלי השפיעו עליי. אני כל היום עם זה, את מבינה? גם בעבודה, אני מדבר על מחולה ואני חושב על האלון. היה מחסן של איש אחד, של 2 מעשה, אבישי ואני, ועשינו את הכל. גם ארזנו, גם שלחנו, גם העמסנו, גם שיווקנו את השוק המקומי. המפעל גדל, נוספו אנשים, גדלו המחלקות, והמחסן התעצם, ואחרי שנים, הנה, הוא פה, וגם המחסן הגדול הזה כבר צר לי להכיל. ואני מצאתי לי פה פינה, אני מגדיר את עצמי מחלק תה, כי אני עושה כל מיני דברים קטנים שאחרים. אני 14 שנה הוצאתי דפי מידע של המפעל, תוך כדי עבודתי שם. צריך להשקיע מאמצים רבים כדי שהוא יישאר קיבוצי. כשיש כל כך הרבה עובדים, כפליים ממספר חברים, אם לא עושים פעולות, אז הוא נהיה לא קיבוצי. אז יש פה גם אלון וגם מפעל, וזה הכל בו זמנית. זה קיר הגאווה, אתה רואה?
לך למדבר, הדרכים יובילו ליל טרם בא, לך אחי אל המדבר. שוב שוב נחזור, הצוקים ירימו, שמש גדולה של אור, אור תזרח עלינו למדבר. ארץ לא מים, את אדמתי שבנו אלייך למדבר. ארץ לא מים, את אדמתי שבנו אלייך. ארץ מלוכה רוח בזעם, הלוחמים חזרו אוי כזער למדבר. ארץ לא מים, את אדמתי שבנו אלייך למדבר. ארץ לא מים, את אדמתי שבנו אלייך. הדרכים יובילו ליל טרם בא, לך אחי אל המדבר.